שלום לכם צופי ערוץ 20, מגזין העולם היהודי, וכמו תמיד אתם איתנו במגזין שחש את הדופק היהודי ברחבי העולם. אנחנו נהיה היום גם בברזיל, גם בשוויץ, גם בדרום אפריקה, וגם כאן בארץ עם סיפורים מרגשים וחדשים על מה שקורה כאן בעולם היהודי. בתוכנית שלנו הפעם אנחנו רוצים לייחד אותה גם לדמות מאוד מיוחדת, דמותו של משה מושקוביץ, מבוני הארץ, מי שהקים את מרכז שפירא, את אפרת, את יישובים בגוש עציון, והלך לעולמו זה מכבר. אנחנו נייחד גם פרק בתוכנית שלנו לזכרו של משה מושקוביץ, ואנחנו נעשה את זה בעזרת נכדו, שלא קאט, שלום לך. צהריים טובים. צהריים טובים ואורחים, ואתה בעצם מגיע אלינו כדי לספר לנו את דמותו של הסבא. כן. בשבילך זה סבא, אבל בשביל רבים מאוד אחרים, זה יהודי שבעצם בכל ליבו נשם את ארץ ישראל ובנה, בנה הרבה, בעיקר באזור גוש עציון והיישובים, אבל גם הרחיק למקומות אחרים. ספר לנו קצת על הבנייה שלו קודם כל. כמעט כל מקום קשור בשם הזה מושקוביץ. בהחלט. אני היחד, אני עוד מעט אכנס לבנייה, אבל חשוב לדעת שהוא עסק המון גם בתורת ישראל וגם בעם ישראל, עוד נגיע לזה. לגבי הבנייה, הסבא שלי נולד בסלובקיה, עלה לארץ יחד עם משפחתו בגיל 10 בשנת 1935, ומהר מאוד מצא את עצמו נמשך לעולם החקלאי. אני אקצר, ובערך בגיל 17 או 18 הוא התחבר לגרעין מסועות, שהתעתד, קיבוץ הדתי, שהתעתד לעלות לקרקע, עוד לא כך ידעו איפה, ובשנת 46 הם עלו לקרקע בגוש עציון הישנה, הרי גוש עציון. לאחר מכן, כעבור שנה וחצי, אני מקצר את התהליכים כדי להגיע לבנייה, הוא נבחר בגיל 27, אני ממש עושה קפיצה, לראש המועצה של מועצת שפיר, וכיהן בה 27 שנה. ושם הוא כמובן פיתח ובנה ויצר ועשה והקים המון המון יישובים. הוא קיבל מועצה של 5 יישובים, וכשהוא סיים את הקדנציה היו שם 14 יישובים. ואז בעצם תוך כדי העשייה שלו שם, הייתה את מלחמת ששת הימים, מלחמת התשועה, וגוש עציון שוחרר. ומאז, מ-67, ממש יש לו ביומן, מ-11 ליוני 1967, הוא כותב על הקמת מרכז קהילתי בגוש עציון. זה היה החלום שלו. ואז הוא הקים בעצם את אלון שבות. לאחר מכן גם את העיר אפרת, שהוא עמד בראשה גם בתור ראש מועצה. בין לבין הוא הקים את ניצן ואת היישוב אובנת. ואת מרכז שפירא, כמו שאמרנו לפני כן, ואת אחוזת אתרוג, וכן אלה וכן אלה. והיישובים רבים. עכשיו, בעצם מושקוביץ, משה מושקוביץ, זכה להכרה אמנם גדולה מאוד בישראל, אבל צריך לומר שבגלל אולי שהוא התמקד בבנייה ביישובים, ביישובי יהודה ושומרון, בעיקר באזור גוש עציון, היה פה באמת משמעות פוליטית לכל העשייה שלו. מה זה אומר? סבא שלי בהחלט, הוא בנה הרבה מאוד מעבר לקו הירוק, מה שנקרא. יחד עם זה, סבא שלי מאוד האמין בעבודה אל מול כל גורמי השלטון. כלומר, הוא בנה ויצר עוד לפני המהפך של 77, והוא דווקא אהב מאוד לעבוד אל מול מנהיגי היישוב היהודי, אם זה יגאל אלון או משה דיין, או אפילו יש לו מכתבים עם בן גוריון. הוא לא ראה את עצמו כשליח של מגזר מסוים, או של חברה מסוימת, אלא רצה לבנות את הארץ, לטובת מה שהוא האמין, ארץ ישראל. וצריך לומר שבקטע של אמונה, גוש עציון היה עבור רבים, בפרט אחרי העובדה שגוש עציון היה נתון אצל הירדנים, ממלחמת השח, כל מה שקרה עם הלמד-היי, אותם הרוגי למד-היי, נרצחי למד-היי, שבעצם היווה קטליזטור לחזרה לתוך גוש עציון, לתוככי ליבה של ארץ ישראל במקום הזה, ולבנות אותו מחדש, הוא בעצם ראה בזה שליחות כמי שבעצם בא משם, בא מגוש עציון. בהחלט, הוא ראה לאחר שהוא חזר מכפריסין, ובעצם הוא הגיע אחרי קום המדינה, אחרי שגוש עציון נפל, אחרי ש-240 לוחמים נהרגו במלחמות על גוש עציון, אנשים נשבו בשבי הירדני, והוא חזר בעצם למציאות של אלמנות ויתומים. והוא נשבע לעצמו שהוא הולך לא להקים אנדרטה של אבן עבור אותם אנשים שמתו, אלא אנדרטת חיים. חיים זה אומר יישובים.
והוא לקח על עצמו כמשימת חיים, קודם כל לשקמת, כמו שאמרנו, את האלמנות ואת היתומים, לתת להם מקום לגור, ועל ידי זה הקימו את מסעות יצחק החדשה בבקעת שפיר, אבל מיד לכשהתאפשר, וברוך השם ב-67 התאפשר, לעבוד על כך שאותם יישובים שפעם היו חיים בהם יהודים, לקומם אותם, לרומם אותם, ולהפיח חיים בהרי גוש עציון. וצריך לומר שגם לצד לצד היישובים הוא בנה גם ישיבות. אז זה עבד הפוך. בדרך כלל מבינים שיש יישוב מקים ישיבה. הוא יצר מצב מציאות, שזה הייתה מאוד חדשנית, ישיבה, שבה יש תלמידי תלמידים, שהם גם בוגרי צבא, שבעקבותיהם יבואו מורים ורמים ומשפחות, ואז על ידיהם יוקם יישוב. וככה בעצם הוקם אלון שבות, בעקבות הישיבה שהייתה שם ישיבת הר עציון. כך הוקם גם אפרת, התחילו עם ישיבת שבות ישראל. כך הקימו את גבעות כמוסד חינוכי, ולאחר הוא יקים יישוב. כלומר, ישיבה מקימה יישוב. ולא לשכוח שגם במועצה האזורית שפיר, המועצה שהוא בעצם הוביל אותה הרבה מאוד שנים כראש מועצה, הוא עיצב את ישיבת אור עציון, נכון, שגם נכון. מזכירה לנו את גוש עציון. נכון, ואת, והשם קדושי גוש עציון, הוא הקים את הישיבה שם, והוא גם הקים בית ספר אינטגרטיבי לכל תושבי חבל שפיר, שבאו בעצם ממקומות שונים בעולם, ופעם ראשונה בארץ בשנת 52, עולים מתפוצות שונות, עם תרבויות שונות, עם שפות שונות, באו ולמדו במרכז לימודי אזורי, אינטגרטיבי. בהחלט, הוא ראה במוסדות חינוך עיקר, ולכן אמרתי, זה לא רק התיישבות, הוא ראה בחינוך דבר עיקרי. זה השילוב המנצח בין החינוך וההתיישבות. וצריך גם לומר שמסעות יצחק, בעצם היישוב שלו במועצה אזורית שפיר, נקרא בשם דומה ליישוב מסעות יצחק, בדיוק. שנפל בגוש עציון, נכון. במלחמת השח, ובעצם עדיין יש שני מסעות יצחק בארץ ישראל. אחד המקורי בגוש עציון שאליו חזרו לאחר מכן, כן. ואת היישוב שבנה מושקוביץ. על אף שמסעות יצחק הישנה, הראשונה, שבו, המקום שבו אמא שלי נולדה, הוא היום לא מהווה יישוב שבו חיים אנשים. יש שם כמה משפחות בודדות עם מרכז חינוכי, ואולם אירועים גם, אבל זה לא יישוב כמו יישוב רגיל, אלא הוא מתוכנן להיות מקום שיבוא, וזה, סבא שלי גם על זה עבד, למקום תיירותי ומקום חינוכי וכן הלאה, אבל היום הוא לא יישוב שבו מוגדר כיישוב שחיים בו. אז בעצם הלב כל הזמן היה, גם באותם שנים שאי אפשר היה להגיע לא לירושלים החצויה וגם לא לגוש עציון, הלב היה בגוש עציון, וברגע שהיה אפשר, נפתחו השערים, כמו שאומרים, והוא התחיל לבנות שם. אנחנו עכשיו נצפה אולי קטע בקולו של משה מושקוביץ' שמספר על הבנייה שלו, של היישובים, ובכלל התנופה המדהימה הזו שהוא ראה לעצמו חובה לעשות אותה כמי שבא ממדינות סלובקיה וחי בגוש עציון וברחו החוצה, חוזר ובונה את ארץ ישראל. בוא נצפה. הוא אומר לי, כאן תקום עיר, אפרת, אין נפש חיה. אני חשבתי, זה פנטזיונר. אני פנטזיונר? בעברית אנחנו אומרים בין חוזה לחוזה, ההפרש הוא קו קטן. את הקו הזה אני רוצה להשלים כאן. גולת הכותרת בעשייתי הציבורית את הקמת ישיבת הר עציון. הישיבה היא לא סתם ישיבה בלבד. הישיבה היא מקימה יישוב גדול ועל ידה למעשה אזור שלם שכל כולו צומח וגדל בהתפתחותה של הישיבה. זהו הבית האחרון שהיה מסעות יצחק, שלצערנו הרב לא נגמר בנייתו, והערבים לא החריבו אותו. לצערי, בקרב האחרון לא הייתי במקום כאן, והייתי במחנות המעצר בקפריסין, שם שימשתי כשליח למעפילים שהגיעו ממחנות ההשמדה. ולא נפרדתי לא מן המקום ולא מהחברים העיקרים כאן. בדרך כלל נהוג להקים אנדרטאות של אבן לזכרם של חללים שנפלו במלחמות. אני הייתי זה שהתחלתי להקים אנדרטה של חיים. משה מושקוביץ, הוא נפטר בגיל 96. נראה שהעשייה החזיקה אותו ככה בכושר ממש עד הימים האחרונים, נכון? בהחלט. היה לו
זה מצחיק, אנחנו באנו לבקר אותו, כמובן תמיד, אבל לאחרונה, כשהוא ככה תשש כוחו קצת, אז באנו לבקר יותר, והוא עוד הזמין אנשים מעמותות שונות שהוא עמד בראשן, או שהוא היה חבר בהן, לדבר ולהציע רעיונות, ואיך ממשיכים ומה עושים, עד הדקה האחרונה. עד הדקה האחרונה המשיך ולעשות. היו לו עוד תוכניות ככה בקנה, או שהוא... בהחלט. יש בגוש עציון יושב החתמר, מה שנקרא חתמר עציון. והרעיון שלו היה להזיז את החתמר ולהקים עוד יישוב שם. זה למשל אחד שממש עובד, עבד עד הסוף. גבעות, גבעות היום זה יישוב של 250 משפחות. גם לפתח אותו ולהגיע למצב שבסוף זה יהיה מעין עיר. וגם על זה הוא עבד ופיתח והתעסק בתוכניות, באישורים. וצריך להגיד שהוא לא נסע בתואר רשמי בגוש עציון לפחות, אבל הוא היה שם בהחלט מבוני הגוש לאורך כל הדרך. אנחנו נצא להפסקה של פרסומות, נשוב ונדבר על משה, מושקוביץ, מושקו הסבא, ועל בניין ארץ ישראל, וגם נהיה ברחבי העולם, אמרנו ברזיל, דרום אפריקה, ברן ועוד מקומות. תישארו איתנו, פרסומות. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לקייפ טאון שבדרום אפריקה. שלום לידידיה דרשן ואריאל לואיס, שלום לכם. שלום וברכה. שלום שלום, אתם שליחים שם בדרום אפריקה, ואתם הגעתם גם לארץ להתחסן, ואתם עדיין ממשיכים ככה לתת מהשליחות שלכם לתושבים שם. בואו ספרו לנו קצת על השליחות הזו ועל מה שאתם עושים שם בקייפ טאון. אין בעיה, אז אני אתחיל. אנחנו עובדים בקייפ טאון עם הקהילה היהודית, היא קהילה יהודית יחסית גדולה, והכמות של אנשים שאנחנו עובדים איתם ממש ביום יום יכולה להגיע לכמה אלפים, תלוי בדיוק מתי. ואנחנו עובדים שם עם הקהילה בבית כנסת, בבתי הספר, אנחנו עובדים איתם בהפצה של יהדות, בהפצה של הציונות, בכל דבר שאפשר, עבודה מדהימה. מאוד כיף לנו, אנחנו מאוד מתחברים להמון המון אנשים, זה מאוד תורם, אנחנו גם רואים השפעה מאוד גדולה, כמות אנשים שמדברים איתנו, שהם רוצים לעלות לארץ, ושהם מתחברים יותר ליהדות, היא מדהימה, וזו עבודה נהדרת, ברוך השם, עבודת קודש. ספרו לנו קצת על הקהילה שלכם, כמה אנשים היא מונה? אז הקהילה היא בערך 14,000, בסביבות 14,000, שרובם, כאילו זה משהו מיוחד בקהילה של דרום אפריקה, שזו קהילה מאוד מסורתית, שיש להם זהות יהודית מאוד מאוד חזקה, ולאו דווקא זהות דתית, אבל כולם מחוברים בצורה כזאת או אחרית, שזה משהו ממש יפה לראות, שפוגשים ממש את כל הקהילה בבתי כנסת ובבתי ספר, 90 ומשהו אחוז מהילדים הולכים לבתי ספר יהודים, ויש כמה רשתות של בתי ספר יהודים שם, ו-90 משהו אחוז באמת הולכים אליהם, שזה מאוד שונה לעומת מקומות אחרים בעולם, בקהילות יהודיות. זה פשוט משהו מאוד מאוד מיוחד שיש שם בקהילה. הילדים, אתם אומרים, לומדים בבתי הספר, ובמה עוסקים אנשי הקהילה, באיזה מקצועות בעיקר? האמת היא ש... ידידיה, בבקשה. כן, אנשים בקהילה עוסקים במגוון רחב של תחומים, אין איזה משהו מצומצם, מרפואה והייטק ועד כמובן חינוך והכל. כמו שאמרנו, יש 8 בתי ספר יהודים, 8 קמפוסים, המון המון תלמידים יהודים שלומדים ושזהות יהודית יחסית חזקה בקרב הילדים, וכמובן התפקיד שלנו הוא לעזור ולחזק את הזהות היהודית הזאת, שלצערנו בדורות האחרונים מרגישים קצת החלשות בנושא הזה. יש דיבורים גם על עלייה לארץ, מדברים קצת אולי בתקופה הזו בפרט?
כן, אז כמו שהזכרתי, אני ממש בקשר משפחה, יש להם כבר שני ילדים פה בצבא, הם תכננו לארץ עוד כמה שנים, וכשהתחלתי לדבר איתם, וגם הקורונה התחילה והכל, אז הם החליטו שהם רוצים ממש בקרוב, והם אפילו מתחילים לחפש פה עבודה בארץ, כדי ממש להאיץ את התהליכים, וזו דוגמה למשפחה אחת, אבל יש כמובן עוד רבות, ויש אפילו לפני כמה זמן עלו לארץ שני זוגות של אנשים מבוגרים מעל גיל 90 שעלו לארץ. אז זה בהחלט משהו מיוחד. צריך להזכיר שהקהילה היא מאוד שורשית שם, הקהילה בדרום אפריקה, קהילה באמת של הרבה שנים גרים שם. כן, אריאל, בבקשה. רק לגבי העניין של העלייה, שיש תמונה מאוד גדולה שהורים שולחים את הילדים שלהם לארץ, מגיעים לפה למדרשות וישיבות אחרי התיכון, או לסתם תוכניות אחרי התיכון, ואחרי זה הם כאילו הרבה... תלוי במשפחה, אבל הרבה משפחות הם שולחים את הילדים שהם כבר יעלו לארץ, הם יעשו את הדרך לשם, ואנחנו כבר נגיע, זה כאילו ההצטקלות של ההורים. ויש הרבה אנשים שכן, כאילו אני מקשר עם הרבה חבר'ה שאו שהם פה עכשיו כרגע, או שהם חזרו לשם לתקופה מאוד קצרה, להשלים קצת פסיכומטרי ודברים כאלה, ולהיות קצת עם משפחה וחברים, ועולים עוד כמה חודשים ממש. וממש כאילו, יש לכולם קשר מאוד חזק. כן, דיברת על חיי הקהילה. יש תופעות של אנטישמיות היום בדרום אפריקה? אנחנו לא ממש פגשנו. פגשנו במקום אחד משהו מאוד קטן, בטיול שעשינו בתוך כדי החופשה של החופש הגדול. משהו ממש רק קטנה שמישהו זרק לנו, אבל חוץ מזה לא ממש פגשנו את זה. ביוניברסיטה שם הספציפית יש משהו מאוד גדול, במיוחד בגלל שהאפרטהייד במקור ממש משם, אז זה ממש, כאילו זה כן בוער, ויש שבוע מאוד גדול של ה-BDS באוניברסיטה, ויש את מה שנקרא סורג'ס, שזה אגודת הסטודנטים היהודים, שממש נלחמים בדברים האלה בקמפוס, בכל הקמפוסים במדינה. אז זה כן שמה, אבל זה פחות נמצא בתוך הקהילה היהודית, ובתור שליחים אנחנו פחות הרגשנו את זה. נכון, אבל האנטי-ציונות היא כן מורגשת לפעמים במקומות מסוימים, יש להם ממש, כמו שאריאל הזכיר, Israel Apartheid Week, שבוע ישראל אפרטייד, שזה משהו שהוא... צריך לומר שאת האפרטייד בעצם, מי שבעצם הוביל כל השנים, זה בעצם דרום אפריקה הייתה אבי אבות האפרטייד, אז עכשיו הם משליחים את זה על ישראל, אוקיי. משליחים את זה על מדינת ישראל, וזה כמובן הזדמנות מעולה לחזק את הציונות בתוך הקהילה היהודית, להגיד, אנחנו לא ככה, אנחנו לא אפרטייד, ולתת הסברה ציונית על מה כן באמת קורה בארץ, וזה כמובן עבודה מאוד חשובה, בעיקר אני אומר, בקרב בני הנוער, שמקבלים למדיה החברתית כל כך הרבה תוכן אנטי-ציוני, שזה באמת באמת מאתגר. והתפקיד שלנו זה פשוט להיות מי שאנחנו ולהראות להם שאפשר להיות ישראלי ואנחנו לא כמו שמציירים אותנו. הולכים שם עם כיפה ברחוב? זה משהו כן, ש... כן, כן, כן. עם כיפה ברחוב רצי. וציצית. הכל בסדר. לגמרי. יפה. לגמרי. אגב, נמצא איתנו כאן באולפן שילה קץ, נכדו של משה מושקוביץ, והוא מדבר בעניין אחר על בניית ארץ ישראל, אבל גם לך יש שורשים בדרום אפריקה. אבא שלי, פרופסור יעקב קץ, שנפטר בראש השנה, נולד בדרום אפריקה, גדל במשפחה מאוד מאוד ציונית. אמא שלו הייתה, סבתא שלי, הייתה יושבת ראש נשות ויצו שם בדרום אפריקה, הם גרו ביוהנסבורג. והוא עשה עלייה בגיל 18 לבד, בא לישיבת קרן ביבנה, ונלחם בששת הימים, כבש את הכותל, התחתן כמובן, גידל משפחה, ובעקבותיו... יש לכם עוד קרובי משפחה שם? זהו, עם חמישה אחים ואחיות, ארבעה עלו לארץ, ואחת נשארה שם. אחת נשארה בדרום אפריקה. והנה, אריאל וידידיה עושים עבודת קודש בדרום אפריקה, ובאמת, אתה רואה, משמרים את הקהילה שם. תקווה שבאמת כולם ירצו לבוא ולעלות לארץ ישראל. אגב, איך מתמודדים עם הקורונה שם אצלכם? האמת היא שהקורונה היא מאוד, היא אתגר מאוד רציני, כי בגלל המוטציה הדרום אפריקנית, אבל בתי הספר פועלים במתכונת שהם יכולים, הם מאוד משתדלים לעשות כמה שיותר, אבל כמובן שיש הדבקות, ולצערנו גם אנשים שאנחנו מכירים שנפטרו. האמת היא שהסיפור שסיפרת רק לפני כן, הוא מאוד מזכיר את הסיפור של ראש הארגון שלנו. אנחנו טסנו לשליחות, אנחנו טסים לשליחות מטעם ארגון שנקרא תורה מציון, וראש הארגון נקרא זאב שוורץ, הוא גם גדל בדרום אפריקה ועלה לארץ בגיל יחסית צעיר, וסיפור מאוד דומה.
וזה באמת מיוחד, מה שההשפעה ששליחים יכולים לעשות בחוץ לארץ, והיכולת שלנו להיות בקשר עם האחים שלנו שבגולה, ולהתחבר ולקדם את הנושא הזה של ציונות וזהות יהודית. בהחלט, ואתם עושים את זה באמת על הצד הטוב ביותר. תמשיכו לעשות חיל ולשמור על עצמכם. מקווה שגם החיסונים יגיעו אליכם שם לדרום אפריקה, ואז גם המוטציה שלכם תיעלם. תודה רבה לכם, ידידיה ואריאל. תודה רבה. תודה רבה. שליחות בדרום אפריקה, אז אמרנו, אתה מכיר את זה היטב, את השליחות הזו. בכלל, לחיות מתוך שלוחה, תחושה של שליחות, כשמדברים על מושקו בלשון עבר, זה היה באמת סמל בשביל הרבה מאוד אנשים במדינה. זה מי שליווה את המדינה בשנותיה הראשונות ולאורך כל הדרך. איך זה השפיע עליכם כמשפחה, העובדה שהסבא נמצא כל הזמן בשליחות? אנחנו הרגשנו אותו כסבא, פחות ראינו אותו כאיש הציבור, אבל ידענו תמיד שהוא עושה דברים למען עם ישראל, ארץ ישראל. תמיד היה את הסבא הגדול, קראנו תמיד גדול הדור, כי הוא באמת עסק והשקיע את כל מרצו, כדי שלאנשים ולמדינה יהיה יותר טוב. המעניין הוא שהוא היה בשליחות בקפריסין, ההורים שלי היו בשליחות בדרום אפריקה אחרי שהתחתנו כעבור כמה שנים, וגם אני יצאתי לשליחות עם אשתי ללוס אנג'לס. כנראה שזה עובר בגנים. זה כנראה עובר בגנים, השליחות הזו. הבנייה בעצם, הבנייה של ארץ ישראל והבנייה במקומות שאנחנו כולנו שמענו להם, זכתה להוקרה, הוא קיבל גם פרסים, פרס מושקוביץ' לציונות. היה אבל איזה חריקה עם פרס ישראל. כן. מה קרה שם? למה... אני אגיד קודם כל מה כן. הוועדה המליצה. ומישהו ניסה למנוע את זה. הוא קיבל את פרס מושקוביץ'. הוא הדליק את אחד המסורות בשנת ה-50 במדינה. שבוע הבא הוא מקבל את פרס ירושלים, מטעם עיתון בשבע. צריך גם להם להגיד קרדיט. הוא הוגש מספר פעמים לפרס ישראל. אני לא רוצה להיכנס, אני לא כך יודע מה נבחרי השופטים החליטו הוועדה. הוא היה מועמד מאוד מאוד רציני, הרבה מאוד פעמים הגיע לקו הגמר הרבה מאוד פעמים, ומשום מה החליטו שלא מתאים. אבל מפרסים זה מן הסתם לא מה ש... תמיד אמר, אני לא חי מהפרסים. כן, זה לא מה שגרם לו לחיות, הפרסים האלה, ולעבוד ולעסוק כל הזמן בשליחות. בהחלט. היישובים שקמו היום, אתה גם תושב עצמך גוש עציון, בוא ספר לנו קצת על האופי שלהם. זה השתנה מאוד, זה לא מרקם יישובי, כמו שאולי הוא ראה בשנים הראשונות כשהוא הקים אותם. אבל עדיין... בהחלט. החזון של סבא היה שיהיו לפחות 100,000 תושבים בין עיר הנצח ירושלים לעיר האבות חברון. על הכביש, מה שנקרא כביש 60 היום, ששם יחיו לפחות 100,000 יהודים. אם נוציא את ביתר עילית, אנחנו מתקרבים כבר לחצי. יש את העיר אפרת, יש את גוש עציון, יש את חברון וקריית ארבע, הגענו כבר לחצי. היום באמת היישובים הם יותר, כמובן יש את האידיאל לגור במקום הזה, אבל ליישובים מאוד מאוד מצליחים, גם כלכלית, גם חינוכית, גם דתית, גם תרבותית, אוכלוסייה מאוד מאוד חזקה וטובה, תורמת, נותנת את שלה למדינה ולצבא ולכל מה שצריך, ובאמת חיים מעולים, כלומר איכות חיים מדהימה, כשמתווסף גם אידיאולוגיה, אז בכלל מצוין. כן. גוש עציון זה לא מה שהיה פעם. כן. היום כבר בונים וסוללים כבישים, מהירים ומנהרות. זה דברים שהוא היה מעורב בהם בשנים האלו? בהחלט, בהחלט. באיזה אופן? בהחלט. אמא שלי נולדה, כמו שאמרתי, במסעות יצחק הישנה, באוהל. היום אנחנו לא שם. גוש עציון, סבא שלי האמין במה שהוא קורא מלכות. אם בונים, אז בונים בצורה הטובה ביותר, בין אם זה מוסדות חינוך, או יישובים, או מוסדות קהילה, או תרבות. בונים בצורה הכי טובה, כדי שאנשים יבואו וירצו, ולא יראו בזה איזושהי... זה זכות לבוא לשם, ולא עול. ולכן הוא מאוד מאוד השקיע בגוש עציון, כולם התייעצו איתו, בין אם זה עודד רביבי, שהיום ראש העיר, או אלה שקדמו לו, או בין אם זה שלמה נאמן, ראש מועצת גוש עציון, אני יודע שהתייעצו איתו המון, כיצד לפעול, איך לגייס את האנשים, איך לגייס את האישורים הממשלתיים. והוא כל הזמן אמר להם, תחשבו קדימה. לא מזמן הוא כתב חזון 100 שנים למדינה. במקום תשח, תתח. יש מסמך, תתח. והוא קיבץ גם את עודד רביבי, וגם את שלמה נאמן, וגם את ראש מועצת קריית ארבע, כדי לבחון מה הם עושים על מנת
ליצור מצב שמדינת ישראל בשנת המאה, יהיה להם 100,000 יהודים ברצף הזה. מה יש בחזון הזה באמת? מה הוא כתב? המדובר הוא, זה המון. מדובר על כביש מאוד מאוד מרכזי שיחתוך לרוחבה של ארץ ישראל מאשדוד ועד ים המלח, יעבור דרך גוש עציון וירד ים המלח מזרחה. מדובר על בתי מלון, אתרי תיירות, מנחת מטוסים שיש שם, כמובן מוסדות חינוך נוספים, כמו שאמרתי, יישובים, גבעות אמור להתפתח לכיוון עיר, אפרת תגדל פי שתיים, חתמר יהפוך ליישוב נוסף, המון המון עיסוקים, תעשייה ומסחר והייטק ותיירות, ממש לפתח את כל מרכז בטן המדינה וליצור איזשהו מקום מרכזי שבין אם אתה מגיע מדרום או צפון, יש אפשר להיות ומה לעשות. מוסר גדול בשביל כולנו. כשאומרים איש חזון ומעש, מן הסתם מתכוונים לאנשים מהסוג הזה. תודה רבה לך בשלב הזה שלא קץ. אנחנו יוצאים להפסקה נוספת, הפסקה קצרה של פרסומות, מיד שווים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו רוצים עכשיו לעבור לריו דה ז'נרו בברזיל. שלום לחננאל ולישבע בר טוב. שלום, בוקר טוב. שלום לכם, אצלכם בוקר, נכון? אצלנו קצת אחרי. כן, בוקר. ואתם בברזיל, ריו דה ז'נרו, אנחנו יודעים שהמצב בברזיל לא כל כך טוב, אנחנו שומעים בדאגה ודואגים לכם, האחים שלנו בברזיל, מה שלומכם? איך אתם מתמודדים עכשיו עם מגפת הקורונה? קודם כל, ברזיל צריך לחלק אותה. המצב מאוד משתנה בין מקום למקום בברזיל. פה בריו המצב יחסית בסדר. בסך הכל ברזיל עד עכשיו, חוץ מבתחילת הקורונה שהיה סגר, בעצם כל אחד יכל לבחור את צורת ההתמודדות שלו. חוץ מהמסכות ברחוב, כמעט ולא היו כאן הגבלות. את הקורונה בעצם אני חושב שפחות מרגישים מאשר בארץ. מבחינת המספרים הרשמיים, בעצם יש פה 200 מיליון אנשים, מתוכם קצת יותר מ-10 מיליון מבחינה רשמית, מבחינת הנתונים נדבקו בקורונה. כנראה שהמספרים הם הרבה יותר גבוהים, ובעצם הרבה הערכות אומרות שאולי אפילו רוב האוכלוסייה כבר חלתה. אנחנו בסדר, ברוך השם. אנחנו יודעים שנשיא ברזיל שלח את הבן שלו לישראל כדי לנסות להביא תרופה לתושבים שם, חיסונים עדיין לא רואים באופק, אבל אתם, אתה אומר, חננאל, מתמודדים עם המצב. כן, בעצם פה בקהילה מקפידים על המסכות, הקהילה בעצם מחמירה מבחינת ההנחיות יותר ממה שהמדינה דורשת, ילדים מגיל שנתיים כבר הולכים עם מסכה, גם בבית ספר, כמובן חיתוי של הידיים, הקבוצות הקטינו אותם מאוד, הכיתות בבית ספר, עד 10 ילדים בכיתות הקטנות, אבל בעצם זה הנחיות של הבית ספר, אלו לא הנחיות של המדינה. יפה, ואיך היה הקהילה בריו דה ז'נרו, איך שומרים על חיי קהילה סבירים בתקופה הזו? אז בעצם מאוד מזרים, יש פה הרבה אנשים מבוגרים, את הפעילות של בני עקיבא החזירו ממש עכשיו, אחרי כמעט שנה שהיא הייתה מושבתת. בית הכנסת היה סגור כמעט 5 חודשים בתחילת הקורונה, ועכשיו מאוד מקפידים על ההרחקות מאדם לאדם, על האלכוג'ל, על המסכות. החבר'ה הצעירים פחות מקפידים באופן טבעי. מתחתים המון כדורגל, אין מה לעשות, אפשר להישאר כל היום ולשבת בבית עם המחשב. בית הספר בעצם מאפשר למידה מרחוק, אבל רוב מוחלט של התלמידים כבר בוחרים לחזור לבית הספר, כי באותה סיבה אי אפשר לשבת כל היום בבית. יש כאלה שיותר עם מחלות רקע או יותר בסיכון או באופן כללי יותר חולשים ובעצם כמעט ולא יוצאים מהבית. יש לי פה חברים שבמשך יותר מחצי שנה ממש לא יצאו מהבית, אבל זה בעצם כל אחד בוחר לצורת ההתנהלות שלו. רוב האנשים כבר חזרו לפעילות, עם הרבה הרחקות והגבלות, אז אי אפשר להגיד שזה חזר, שהפעילות חזרה להיות כמו שהייתה לפני, אבל בסך הכל מנסים לחיות כמה שאפשר בצל הקורונה. אנחנו יודעים שעד לא מזמן השערים של ארץ ישראל היו סגורים בפני טיסות, אבל יש מי שחושב ככה
לקנות כרטיס ולטוס לישראל, לאור מה שאתם שומעים ורואים כאן? כן, בוודאי. הקהילה פה היא מאוד ציונית. הדיבור פה על עלייה הוא כל הזמן, הוא מאוד מאוד חזק. יש לנו פה חברים שממש היו בסיטואציה מאוד קשה, שהבן נמצא בארץ והאישה פה והיא כבר התכוונה לעשות עלייה ולא יכלה בגלל שסגרו את שדות התעופה. יש פה כמה אנשים שאני יודע שמאוד רצו כבר לטוס. יש לי פה חבר שמחכה כבר כמה חודשים. הוא רצה לעשות עלייה ולא יכל בגלל ההתחלה של הקורונה, ואז שהוא כבר החליט בכל זאת סגרו את שדות התעופה. יש הרבה מאוד אנשים שרוצים לעלות, שמדברים על עלייה. אני מאמין שעכשיו באמת אנחנו נראה את זה ברגע שהסדות יפתחו לגמרי. כן, זה לפחות שדה התעופה ב... לוד, בן גוריון כבר פתוח, אפשר כבר לשקול את זה באמת ברצינות, אבל אני מבין שבאמת יש את כל התהליך הזה שצריכים עוד לעבור. אנחנו כאן בארץ ישראל מחכים לכם, בברזיל, אתם מוזמנים להודיע לכל אנשי הקהילה, חננאל ולישבע ברטוב, תודה רבה שהייתם איתנו, ואנחנו מאחלים לכולם שם בקהילה בריו דה ז'נרו הרבה הרבה בריאות. תודה. תודה רבה. שילה כץ. עלייה זה משהו שמושקו עסק בו, הסבא? כן. זה לא היה מרכז עשייתו, אבל בגיל, סיפרתי לזה, הוא קודם כל נסע, נשלח מטעם המדינה שבדרך, עוד לא הייתה מדינה, מטעם המוסדות הלאומיים, נשלח בגיל 21. השאיר פה בארץ את סבתא שלי, זוכרני ברכה, ואת אמא שלי, בתור ילדה קטנה בת שנה, ונסע למחנות בקפריסין כדי לעזור לאותם אנשים מגורשים, קודם כל בעשייה שלהם שם, בשירות שלהם שם, כמובן בעשייה אחר מכן, בקליטה שלהם בארץ. הוא היה גם ראש מועצה שעשה כמון בקליטת עלייה, ממש מכל תפוצות ישראל. בעיר אפרת הוא עשה כמון בעלייה עם גרעינים מדרום אפריקה, שרק על זה דיברנו קודם, ועם גרעין גדול מאוד מארצות הברית, בהובלותו של הרב ריסקין. כן, זה לא היה מרכז העשייה, אבל בהחלט. אפשר להגיד שגוש עציון היא מקום קולט עלייה. יש הרבה תושבי ארצות הברית לשעבר, ועוד מדינות שחיים באפרת ובכל יישובי הגוש. בכל יישובי הגוש, בהחלט, ממש הרבה. זה בהחלט חלק. חשוב להגיד, כן. הוא עשה כמון לא בעלייה של אנשים, אבל הוא היה יושב ראש עמותות שעסקו בהבאת ספרי תורה. אלפי ספרי תורה, יודאיקה ששרדו את השואה, הוא עסק בתור יושב ראש עמותת מנורה, והבאתם לפה, לארץ, כדי שישמשו קהילות, במידה והספר תורה שמיש, ואם לא, לקבורה ולכבוד אחרון. בהחלט. אז זה בבחינת העלייה, ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לרז דגן, שליח בברן בשוויץ. שלום לך, רז. שלום. אז אנחנו רוצים לשמוע מכם מה קורה אצלכם. אנחנו יודעים ששוויץ הרגועה קצת סערה לאחרונה בעקבות המצב, כמו בכל העולם, המצב הקורונה. אני מקווה שהדברים נרגעו. כן, אז מה שקרה עד עכשיו זה שהיה קצת התכחשות למגפה העולמית. החיים פה היו די כסדרם, גם מבחינת החנויות וכל הרחובות היו עם אנשים, שמרו על מסכות. בשלושת השבועות, אפשר להגיד בחודש האחרון, היה סגר מלא, כמעט כמו בישראל, וכתוצאה מכך גם התחלואה ירדה. בראשון למרץ חזרנו גם שוב לשגרת חיים, מלבד בית הכנסת, שאנחנו מאוקטובר סגורים. אנחנו נפתח כנראה בשבוע הבא את בית הכנסת שוב. אפשר לומר שיש עצירה ברמת התחלואה, וכרגע הדברים קצת מסתדרים, כמו שאומרים, אחרי הסגר הארוך? כן, חד משמעית, רואים בעיקר הישמעות להנחיות, רואים שבעצם האזרחים עוקפים את ההנחיות של הממשלה, יש קשר ישיר בין הממשלה לאזרחים, החלוקה היא פה קצת שונה מבשאר המדינות, משום ששוויץ מחולקת ל-26 קנטונים שונים, שיש להם בעצם עצמאות משל עצמם, והממשלה קובעת לכל הקנטונים את ההנחיות בתור המלצת ממשלה, והקנטונים מוכפים את החוקים בדרך שלהם. ואנחנו רואים באמת ירידה דרסטית בתחלואה. אם אנחנו מדברים לפני חודש וחצי על 10,000 חולים ביום, המספרים עומדים כיום על כמה מאות, ויש לפעמים ימים של כמה עשרות חולים ביום.
שזה בהחלט נתונים מעודדים. תגיד, מה קורה בקהילה? יש קשר בין אנשי הקהילה? מצליחים ככה לשמור על קשר בתקופה הזו? אז כן, באמת אנחנו בהתחלה היינו צריכים כמו כולם להתרגל למצב החדש, הרבה יותר שימוש בזום, בפעילויות שהן מרחוק, ולמרות כל זה מצליחים לשמור על איזה סוג של שגרה וקשר. אנחנו עושים, אני בתור חזן עושה קבלת שבת בזום לפני שבת, אנחנו עושים הבדלה בצאת השבת, יש שיעורים במהלך השבוע, שיעורים בגרמנית, בצרפתית, אני מעביר שיעור פרשת שבוע בעברית, לאנשים שדוברי עברית פה בקהילה, דרך הזום, וגם מלמדים את הילדים, את בני הנוער והילדים דרך הזום בשעות אחר הצהריים. עשינו כמה אירועים בפורים, פתחנו את בית הכנסת לעשרה מתפללים, ועשינו את קריאת המגילה לכל הקהילה עצמה, וזה היה מאוד יפה. ערכנו גם קהילות מחוץ לשוויץ, ערכנו את הקהילה של נירנברג בגרמניה לקבלת שבת בעצם משותפת, שזה היה מאוד יפה, דבר שאני חושב שאילולי הקורונה לא היינו חווים אותו, חווים את הקשר ככה בין קהילות שונות, אז יש לזה גם כמה יתרונות, אבל כן, כולנו מחכים לחזור, מחכים כבר לרגע הזה שנוכל לראות אחד את השני, להיפגש, לקידושים כמובן. כן, ומן הסתם גם לרגע שתוכלו לטוס לארץ ישראל, יש הרבה מאוד תנועה בין שוויץ לישראל בימים כבשגרה, יש דרך כלל הרבה טיסות, כרגע הכל מוקפא. לגמרי, חד משמעית, לצערנו אנחנו כבר למעלה משנה, לא התראינו מהמשפחה, לא הצלחנו לטוס לארץ בעקבות המצב, הטיסות... יש מועד עדכון לטיסות, ומיד מהר הן מתבטלות, וזה מצב ככה שלא לא צפוי ולא ידוע. מה שכן, אנחנו לאחרונה יזמנו פרויקט בשיתוף פעולה עם שגרירות ישראל בשוויץ, של מופע פורים שערכנו אצלנו בבית הכנסת, וגם זכיתי להשתתף בו, ומנסים לשמור גם ככה על הקשר עם המדינה, עם הנציגות של ישראל פה בשוויץ, עם הקשר לקהילות היהודיות. בהחלט, נשמע שאתם עושים את זה בהצלחה מרובה, לפחות בהקשר של המצב שאנחנו נמצאים בו, ואנחנו נמשיך לעקוב אחריכם שם. רז דגן, שליחות שלכם בברן בשוויץ, הרבה הצלחה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם, בהצלחה. תודה רבה, ואנחנו גם מודים לך שלא קץ, שהיית איתנו בתוכנית הזאת, דיברת על הסבא החשוב, משה מושקוביץ מבונה ארץ ישראל, שנזכה גם אנחנו ללמוד ללכת בדרכיו, של האיש הגדול הזה. אם יורשה לי. כן, רק בקצרה. יש ספר על שמו, אבל אני רוצה להקריא כמה משפטים על סבא. כשמושקו עוצם את עיניו ומדמיין את ימות המשיח, הוא לא רואה תמונה פסטורלית של שלווה אילאית. השלט המוצב בכניסה איננו שקט, נא לא לדרוך על הדשא, דשא, אלא זהירות כאן בונים. הוא רואה אבק והמולה רבה, טרקטורים ומפלסות אפר, מהנדסים ואדריכלים רוכנים על סרטוטים, ומעצבי פנים נותנים עצות ומקפדים על הגימור. הוא רואה את ארץ ישראל מתמלאת בבתים וחצרות, שדות ופרדסים, בתי ספר, אוניברסיטאות וישיבות. ארץ הולכת ונבנית. זה היה סבא. בהחלט. ואנחנו זכינו לטעום קצת מהדמות המיוחדת הזו בתוכנית שלנו, ותודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו לתוכנית מגזין העולם היהודי. אנחנו מאחרים לכם המשך צפייה מענה בערוץ 20. תודה.